עוז מגיע אלינו בליווי ההורים. חברים, תרימו לו! ועכשיו בואו נקבל את הנסיכה שלנו, את הכלה, אורן, בליווי ההורים, בבקשה. בסדר? מאושר? תודה רבה. אנחנו מעבירים את רשות הדיבור לטקס. כבוד הרב, בבקשה. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. מזל טוב וברוכים הבאים לחתונתם של עוז שגב ילר ואורן סילגי. מעמד החתונה אינו מעמד נשגב, הקושר שתי נשמות בברית אהבת עולם. נבקש לכבד את המעמד, לשמור על שקט ולהשקיט טלפונים. למעמד זה התכנסנו כולנו, המשפחות המאושרות, החברים האהובים וכל משפחת חטיבת פרן. ימי החנוכה צורבים בנפשנו את ניצחון האור על החושך. בימים ההם בזמן הזה, עוז ואורן היקרים, אויבי ישראל זממו לקעקע את הבית היהודי במחשבתם רק הרס וחורבן. אבל אתם היום בחרתם אחרת, בחרתם לנצח. בחרתם להקים בית חדש בעם ישראל המסמל יותר מהכל את התקווה לחיים מאושרים. ביתכם נבנה מתוך המשימה הגדולה מכולן, מתוך השליחות בהפצת האור היהודי, מתוך המחויבות למדינת ישראל
ולצבא ההגנה לישראל, מתוך המסירות לעתיד של כולנו. בהתרגשות גדולה הננו מברכים שיהיה ביתכם בית מלא באהבה, טהרה, באמונה, באורה, בצחוק ובשירה. את מעמד החתונה נפתח בתפילה מסורתית, תפילה להצלחת חיילי צבא ההגנה לישראל. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל וכוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו וערי אלוקינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. אמן. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה, אמן. מכל נגע ומחלה. אמן. ישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון. ויקיים בהם הכתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם, ונאמר אמן. אמן. בסידור חופה והקידושין מכובד רב אוגדה 80 רב סרן הרב אביעד חזני. כל מי שמברך בשבע ברכות מתבקש להתקרב. ששמחים, שותים יין. אנחנו עכשיו מתחילים וממשיכים חיים של זוגיות, של שמחה. אנחנו נתחיל את זה בברכת היין. אז אני מברך בשבילכם, תענו אמן בשמחה, וכל החיים שלכם ימשיכו להיות בשמחה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש לנו מצוותיו וציוונו על העריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו את חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל לחופה וקידושין. אמן. חתן יש טובה? ברכה, פנוי. גם טלית תהיה. חתן, טבעת שלך? קנית אותה מכספך? הרב מאיר, אתה ואני עדים. טבעת יפה, נכון? שווה לפחות שפלותה, נכון? אורן, מוכנה להתקדש? חתן שלך בטבעת הזאת? תסתובבו אחד כלפי השני בבקשה. הרבה שנים חיכיתם לרגע הזה, הסתובבתם בעולם, ועכשיו סוף סוף אתם פנים אל פנים. תסתכל עליה, ורק עליה. אורן, תושיטי את היד שלך בבקשה. עוז, תגיד לה בבקשה את המילים היפות ביותר, האוהבות ביותר, שגבר יכול להגיד לאישה. היד מקודשת לי בטבעת זאת כדת משה וישראל. אמן. תמונה. יש פה טלית חדשה שקראו לך, קנתה לך מי שאתה מאוד אוהב. אשר קידשנו מצוותיו. במקרה הכינותי מראש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להשתתף בציצית. אמן. מעולה.
כששמחים, מברכים שהחיינו. ובתקופה הזאת אני חושב שהמילה שהחיינו מקבלת הרבה מאוד משמעויות ולא מובנת מאליה. אז עכשיו, תברך שהחיינו, תכוון על המתנה הגדולה שזכית בה, תכוון על כל המתנות שתקבלו, וזה רמז דת לכולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! ניתן לך אלוהים, ניתן לשמיים, ומשמני הארץ, ורוב דגן ותירוש. יברכך אדוני בשמריך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. אהבה היא דבר גדול, וכשרואים אתכם, מבינים את זה ומרגישים את זה. אבל גם את האהבה בחרתם לבטא גם בכתובה. זוהי כתובה צבאית מיוחדת, שמעידה על הקשר הגדול ועל הבחירה שלכם להתחתן דווקא עכשיו, דווקא באמצע המלחמה, ועל השליחות המשותפת של שניכם למען ביטחון ישראל. כל ששון וכל שמחה, כל חתן, כפיים. כל חתן וכל כלה. כפיים! בחמישי בשבת, 2 ימים לחודש טבת, שנת 5784 לבריאת העולם, למניין שאנו מונים פה מפקדת חטיבת פארן בקציעות במדינת ישראל, שהיא השנה 57 לחירות ירושלים וייחודה. אנחנו מעידים איך החתן, תפארת בחורים, עוז שגב בן עצמון למשפחת יאלר. כפיים! אמר לכלה, יעלת חן, אורן בת מרדכי מוטי לבית סילגי, תהיי לי אישה כדת משה בישראל, ואני אפרנס ואוזין ואזון ואכלכל ואפנק ואדאג לך לכל החיים כולם. והסכימה הכלה, נכון? הסכימה הכלה, לא, אנחנו תמיד מבדים, וחשוב, הסכימה הכלה וגם החתן, עשינו איתו קודם חתימה, הוא חתם על זה בחתימה של הצ'קים. בבקשה, זו הכתובה, תמסור אותה לאשתך ותגיד לה, הרי זו כתובתך. הרי זו כתובתך. תתחיל להתחיל למילה אשתך. שנייה, תמונה כמילה קצרה מארץ הקודש. איזה יופי. סלם כשאני רשאי להמשיך. מעולה. כתובה אצלך, תישאר שם ולא צריך להוציא אותה יותר אף פעם. בברכה ראשונה ושנייה מכובד מפקד חטיבת פארן, אלוף משנה שמר אביב. מזל טוב לזוג הצעיר. זו החתונה הראשונה אצלנו, אז אני מקווה שלא האחרונה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. בברכה שלישית מכובד סגן מפקד החטיבה, סגן אלוף אביעד אגסי. כבוד גדול, למלך חופת טבעות ברזל, הריחות של ברזל, שהוא לובש צורה ופושט צורה, אבל אם לא מטפלים בו, הוא מחליט. זה טיפ לקשר ארוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. אמן. בברכה רביעית מכובד רב גדוד קרקל, סרן הרב ברק. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עדי עד.
ברוך אתה אדוני יוצר האדם. אמן. בברכה חמישית מכובד, רס"ר החטיבה, רס"ר יעקב סוויסה. טין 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 סוס עשית ותגל יקרה וקיבוץ פניה לתוכה בשמחה ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. אמן. בברכה שישית מכובד, רס"ר המטבח, רס"ר נתן זינו. שמח תשמח חיים אהובים, כי שמחך יצירך בגן עדן, מקדם ברוך אתה אדוני, משמח חתן וכלה. אמן. ברכה שביעית, מכובד רב החטיבה, סרן הרב מאיר שוקל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן ויעלה אשר ברא ששון ושמחה חתן ויעלה גילה רינה ביצה וחדווה אהבה ואחווה ושלום ורעות אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה גיצה רינה וחדווה ששון ושמחה חתן וכלה גילה רינה דיצה וחדווה אהבה ואחווה ושלום ורעות מהרה אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל זלות חתנים לחופתם ונערים משתה נגינתם כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים בחופתם, ונערים עם משתה נגינתם, ברוך אתה אדוני, משמח חתן עם הכלה. אמן. חתן, אל תדאגו, זה לא אלכוהול, הכל בסדר. זה הזמן להרים את האימה של אשתך ולתת לה לשתות. האור מדבר. רווקים ורווקות שרוצים. בשעה מרגשת וקדושה זו, אנחנו זוכרים גם את מי שלא נמצא איתנו כאן בגופו. בבקשת החתן והכלה, אני רוצה להזכיר את אמו של עוז, נחמה זיכרונה לברכה. שומרת על הזוג ממרום ושמחה איתנו שמחה גדולה. כעם, השמחה שלנו אינה שלמה. אנו רוצים להזכיר גם את השבויים והשבויות ולהתפעל לחזרתם הביתה בבדיעות ובמהירות. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך וישמור וינצור את נעדרי צבא ההגנה לישראל ואת השבויים בתור שאר אחינו בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, בעבור שהחתן והכלה מברכים אותם, וכולנו מתפללים לעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, יוציאם מחושך וצל מוות, ומסורותיהם ינתק, ומצוקותיהם יושיע, ישיבם מהרה לחיק משפחותיהם, יודו אדוני חסדו ונפלאותיו לבני אדם. ופדויי אדוני ישובון, ובאו ציון בחינה, ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגו, ונס ויגון והנחה, ונאמר אמן. אמן. השמחה הגדולה.
מעורבת ברגשות רבים. דיברנו על רגשות פרטיים, רגשות לאומיים. אנחנו מברכים אתכם שכל החיים יחיו בשמחה, מתוך הכרה של המציאות הפרטית והלאומית. זה הזמן לשבור את הכוס, ולהיזכר לחורבן ירושלים, וכל מה שמסביב עבורנו, החורבן הזה. ולקוות שהבניין הזה והשמחה הזאת היא התחלה של שמחה גדולה למשפחה ולעם ישראל כולו. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, הראש שמחתי. אמן.